ומהמפעל שלחו צו של פיטורים, והבנק שולח לך הודעה שלישית. כל הצ'קים כבר חזרו פעם רביעית. בעלי השאיר אותי עם הילדות, ואותי עזב לבד עם כל הצרות. הוא יזכור אותי לעד וגם את הבנות, כי מיד הגשתי לו תביעה למזונות. שוב את במצב קשה, אבל בסוף יודעת יהיה בסדר, יהיה בסדר, גם אם עכשיו זה קצת כואב. יהיה בסדר, יהיה בסדר, אם לא ניקח הכל עליהם. יהיה בסדר, יהיה בסדר, גם אם עכשיו זה קצת כואב. יהיה בסדר, יהיה בסדר, אם לא ניקח הכל עליהם. כאן אצלנו בשכונה כל היום בונים, מול בניין העירייה, עיר של אוהלים, ומיד תפסתי לי שם פינה קטנה, כי אתמול הם העלו את שכר הדירה. שוב אני במצב קשה, אבל בסוף יודעת